אנשים, מה שאנחנו הולכים לדבר היום זה על מעקב רווחים, איך אנחנו יודעים בעצם שאנחנו רווחיים, שכל המראות שבעצם עשינו על חודש שעבר, או החודש הזה, יותר נכון החודש שעבר, אם בעצם יצאנו ברווח, אם יצאנו בהפסד, או שאנחנו בכלל באיבן. אז מה שאנחנו הולכים לראות לכם היום זה בעצם... איך אנחנו בודקים כמה הוצאנו על קמפיין וכמה בעצם הרווחנו מאותו הקמפיין אחרי כמובן שנפסלו לנו המראות, איך אנחנו מחשבים בעצם אחוז פסילה ואז ככה נוכל לדעת אם נוכל להעלות את התקציב של ההצעה שלנו או בעצם להשאיר באותו התקציב. אז קודם כל בואו אני אתחיל עם קליקון וויסל, כמו שאתם רואים פה אני באתר קליקון, פה בטאב הזה יש לי פה דוחות, אני בעצם אלחץ על דוחות ואני נלחץ על תקופה, אני נלחץ על חודש שעבר. אני רוצה לדעת על החודש שהיה, היום ה-20 בפברואר, ובעצם קיבלתי את כל הנתונים על ינואר, בעצם כמה אמרות אושרו לי. אז אני נלחץ על חודש שעבר, אני רוצה לדעת כמה בעצם על ינואר אושרו לי אמרות, אני אעשה אפק דוח, והופ, עכשיו אני יכול לראות פה בדיוק במדויק הכל כמה קליקים היו לי, כמה אמרות, למרות שקליקים, אל תתייחסו, אני גם אמרתי את זה, תסתכלו זה... רק על קליקים בפייסבוק, פה זה בדרך כלל לא נכון, פה אני יכול לראות כמה כמה מתוכם בעצם אושרו מבחינת סכום כספי וכמה בעצם נדחה, כלומר פסלו לי. אז למטה אני רואה פה את הסיכום, פה רשום לי מאושר 1673 שקלים ונדחו 962 שקלים, כלומר סך הכל 1673 שקלים אושרו לי דרך קליקון אחרי פסילות. עכשיו כמובן שהוצאתי על פרסומות, הוצאתי כסף על פרסומות. אז מה שאני צריך לעשות קודם כל זה לבדוק גם בוויסל, בגלל שאני קידמתי בקמפיין. גם הצעות מוויסל וגם מקליקון, צריך לשלב ביניהם. אם אתם מקדמים רק הצעה מקליקון, אז תדלגו על מה שאני הולך להראות עכשיו. עכשיו נראה לכם בעצם בוויסל, וויסל אותו דבר, אנחנו עושים פיק אותו דבר, חודש שעבר, אנחנו רוצים לראות על חודש ינואר, אנחנו נפיק את הדוח, ואתם יכולים לראות שקידמתי הצעה חצי השני ובסך הכל אושרו לי רק 1720 שקלים. כלומר, 1720 שקלים, בואו נפתח פה מחשבון, 1720 שקלים ועוד. 1,673, אתם יכולים לראות פה בצד שמאל סך הכל, 1,673. יוצא לי 3,393 שקל. אלה בעצם, זה בעצם הסכום ברוטו, אחרי האמרות שאושרו, אחרי מה שנפסל ומה שאושר, ולפני ההוצאה של המודעות. עכשיו כמה בעצם הוצאתי על המודעה. אני אלך כמובן ל-Ed Manager, למנהל המודעות. אני כבר נכנסתי פה לאחד הקמפיינים שלי, בעצם אנחנו ניכנס, נלחץ על הקמפיין איתו, אנחנו מקדמים את ההצעה, אנחנו נלחץ על השם שלו. ולאחר מכן אנחנו נלחץ פה בפינה הימנית למעלה, אתם רואים לראות פה רשום על היום, אבל אני לא רוצה לראות כמה הוצאתי היום, אני רוצה לדעת כמה בעצם הוצאתי על חודש ינואר, נכון? כנראיתי כמה מורות אושרו על חודש ינואר, אז אני רוצה לדעת גם כמה הוצאתי בחודש ינואר. אז מה שאני אעשה, נלחץ פה בפינה הימנית למעלה, אם זה בעברית בטח זה יהיה בצד השני. ואני אלחץ פה על last month, החודש האחרון, אתם יכולים גם להגדיר תאריכים אחרים, אבל... כדי לדעת כמה בעצם נטו, נטו יצא לכם על חודש ינואר, אנחנו נעשה בעצם על החודש האחרון, כי חודש האחרון היה חודש ינואר. ואז אני אלחץ פה update, אוקיי? Okay? last month, אני אלחץ על last month, תוודאו שזה מסומן בכחול, ואני אלחץ על update. וכמו שאתם יכולים לראות פה, בעצם כמה הוצאתי, M&Spanth, למטה אני יכול לראות כמה בסך הכל, 740 שקלים, 741, כי זה נקודה 96 אגורות, לא משנה, 741 שקלים הוצאתי על מודעות. אוקיי, okay, אז אני אלך חזרה. אל המחשבון שלי, זה הסכום שיש לי אחרי שהאמורות אושרו, כלומר האמורות שנפסלו ואושרו, ואני אוריד מזה כמובן 741 שקלים, וזה הנטו שהיה לי על חודש ינואר בעצם, 2,652 שקלים, זה הנטו ישר לכיס שלי, כמובן שזה לפני מיסים, אם יש לכם מיסים או איזה מע"מ כלשהו, אבל אם, מה ש... אם יש לכם איזה עוסק פטור, אני פתחתי עוסק פטור, אם יש לכם עוסק פטור אז אתם לא צריכים, אתם בעצם לא צריכים... לשלם על מע"מ, או מס, צריכים להוציא פטור מס, אבל בגלל זה אני מאוד מאוד ממליץ לפתוח עסק, אם מישהו רוצה להיות רציני בנושא הזה. כמובן שאתם יכולים ללכת, ללכת לעוסק לשכיר, או איזה אתר שבעצם מציע שירותים, שתוכלו בעצם להוציא חשבוניות דרכו, והוא לוקח לכם עמלה בערך 5 אני אציין את זה גם פה למטה, פה בסרטון. וזהו, בתכלס, אז מה שאתם צריכים לוודות עוד פעם, אנחנו צריכים ללכת לאתר קליקון וויסל, ללחוץ פה על הדוחות. אוקיי? Okay, לבחור את התקופה של חודש שעבר, אחרי שכבר אישרו לכם המראות, אחרי 20 לחודש, ואז לעשות בעצם סכימה של כמה מרות אושרו לכם, סכום uh, כספי כמובן, אחרי שעושים את הסכימה אתם בודקים כמה הוצאתם בפייסבוק, ועושים זה, או הכנסות פחות הוצאות, זה מה שיוצא לכם, אוקיי? Okay, ואז אנחנו יודעים בעצם שאנחנו רווחיים. עכשיו, אם הרווחים נמוכים יחסית כמו שצא לי פה, החודש לא, לא היה לי משהו, גם פסלו לי הרבה מהחצי השני, אני... מצא התבאסתי על זה, אבל לא נורא, אין מה לעשות. אז אם אתם רואים שההכנסות לא היו גבוהות הרבה לעומת ההוצאות שלכם, מה שאתם צריכים לעשות זה להישאר לתקציב של 20 שקלים לחודש, לא לעלות את התקציב, אה, סליחה, ליום, כי חבל שתעלו את התקציב, אמנם תביאו הרבה לידים, אבל פתאום פאפ, יהיה לכם אחוז המרות בעצם של פסילה גבוה. עכשיו, איך אנחנו בעצם מחשבים אחוז פסילה, איך אנחנו יודעים מה אחוז הפסילה שלנו? מה שאנחנו עושים, או אחוז אישור, זה לא משנה, אנחנו בעצם ניקח. את הסכום שמאושר והסכום שנדחה בעצם, אנחנו נחבר אותם ביחד, אני אקח נגיד מחשב הון, סתם לוקח דוגמה על החצי השני, על החודש האחרון, אני אקח 1720 ועוד 2451, זה סך הכל ההמרות שראיתי על חודש, של... חודש ינואר בעצם, ומתוך זה 1720 רק אושרו. כלומר, אני צריך לחסות 1720, לחלק 4171, כלומר היה לי אחוז. של המרה, 41% אחוז המרה שיש לי ושהיא אושרה. אוקיי? שזה אחוז נמוך. בדרך כלל אחוזים שלי בין 70 ל-80, שזה אחוז נמוך. כלומר, החודש שעבר היה לי חודש לא טוב, כנראה הייתי תנועה שלא הייתה מספיק ממוקדת, כנראה אנשים נרשמו כנראה מאוד הצעות שאולי פרסמתי, ו... סליחה, מאוד מודעות, והם לא היו רלוונטיים, לא אקדמיים במקרה הזה, או שכנראה היה לידים כפולים. בקיצור, חודש פחות טוב. אבל ככה אני יכול לדעת, אני יודע שה-41 אחוז, אם נראה לי 41 אחוז, אני לא מעלה תקציב בשום פנים ואופן. אם אני רואה שבמשך חודשיים האחוז ההמרה שלי הוא 80 אחוז, משהו כזה, פחות 80 אחוז, אולי 75 אחוז ומעלה, אז כדאי, אני יכול לנסות להעלות את התקציב וככה להכניס עוד לידים, בתקווה שאחוז האישור של ההמרה יישאר בעצם באותו הגובה. אם אני רואה שבעצם האחוז... יורד, צונח, והחודשים, והוא מאוד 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 תנודתי. אני לא יכול יותר מדי לשחק עם התקציב, אני מעדיף להשאיר אותו כ-20 שקלים ליום. ואם אני רואה בעצם שהאחוז ההמרה, האישור שלו בעצם הוא 80% או 75%, אני יכול להעלות טיפה את התקציב, 10 שקלים ליום, ואז לראות איך זה עובר חודש לאחר מכן. ככה אנחנו הולכים לדעת, אם האחוז, האישור שלנו, גבוה, הוא מעל 75%, אנחנו יכולים בעצם להוסיף עוד איזה 10 שקלים ליום ולראות איך זה עובד. אם אני רואה שזה עדיין נשאר ככה, אני יכול להתנסות בעוד עשרה שקלים, כמובן בחודש שלאחר מכן. ובכך לשחק עם התקציב ליום. כמובן, הכל תלוי אם יש לכם את התקציב פרסום ואתם יכולים לממן, כי בכל זאת התשלום שאנחנו מקבלים הוא שוטף פלוס 30, וזה לא כמו בעבודה רגילה, שזה עשירי לחודש. וזהו בסך הכל, אני יודע שאני מדבר מהר, אבל אין מה לעשות ככה, אני מדבר. וככה בעצם אנחנו עוקבים על המעקב הרווחים שלנו, אוקיי? אז כמו שאמרת, מה שצריכים לעשות זה, עוד פעם, לעבור בעצם לראות כמה המורות אושרו לכם, שזה מה שמעניין אותנו בתכלס. ומה שאנחנו צריכים עוד לעשות זה לבדוק כמה הודעות, סליחה, כמה מודעות בפייסבוק, אנחנו, בעצם כמה אנחנו מוציאים על מודעות בפייסבוק. אוקיי חברים, אז אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם ערב טוב, בוקר טוב, שיהיה לכם יום מצוין, אל תוותרו, תמשיכו, אני יודע, זה לא פשוט, זה לא קל. אני הכין עוד הרבה תכנים בהמשך, תכנים קצת יותר מתקדמים, שיווק שותפים קצת במובן ההרבה יותר רחב, שהוא קצת יותר מורכב למי שלא התעסק בשיווק שותפים בנושא של מכירות. אני מדבר בעיקר על קלידים, אני הולך קצת לגלוש גם לתחום הזה. וזהו חברים, אז שיהיה לכם ערב טוב, בוקר טוב, ואנחנו נתראה לנו בסרטון הבא.